השם שלך זה אורי, אך לא תטעה ולקראת היום הולדת להוסיף אור גשמי בבית, שיהיה פה עוד הרבה מנורות. תתנו לי החלטות בלי הוצאה כספית. אני משתתף בזה בעזרת השם. שיהיה פה אורות בבית, הרבה אורות. יש פה אור, יש פה אור, צריך להוסיף בו אורות. זה אווירה רומנטית. זה יותר רומנטית. לא. פשוט בגשמית להוסיף אור בבית, להוסיף אור, להוסיף אור בבית, שיכנסו לבית, זה כזה אור כזה יפה, אבל לא... הרב שאני מחליף תנורה פעם ב-500 שנה, אתם יודעים מה זה להחליף תנורה פה? המדורית, תגיד נו, תקח משהו, בעזרת השם, אור, שקוייר חיים, לחיים, אורי לחיים, לחיים. כמה זה דנאים לשבת ביחד, בהתוועדות, ליל שישי, שבת ובורכים, חודש אלון. חודש אלון זה חודש של תשובה, חודש של תשובה. ותשובה, לעשות תשובה הכי טוב שיושבים ביחד, אז כל אחד מעורר את חברו באהבה ובשמחה. ערב שבת שיושבים בהתוועדות, הכנה לקראת שבת, זה אחד מהתענוגים הגדולים בעולם. בכלל, ליל שישי אצל חסידים, אם יש הזדמנות להגיד לחיים, לשבת ביחד, זה דבר נפלא. בטח שבת ובורכים אלול. הרבי אומר שבאלול יש הרבה ראשי תיבות. בקיצור שולחן ערוך מובא כבר ראשי תיבות של אלול. אבל הרבי יש כוח מאוד גדול, שאלול זה ראשי תיבות, אשירה להשם ויאמרו לאמור. ראשי תיבות אלול, כך כתוב בכתבי אריזל. כל הראשי תיבות של אלול מביאים את התוכן של אלול. הוסיף בתפילה, הוסיף בתורה. השיר על השם ויאמרו לאמור, זה נשמע ראשי תיבות של חודש אדר. אלול, בסדר, כמובן, צריך לשמוח תמיד. אבל בכל אופן, אדם מתקרב לראש השנה, וזה יום המלכת הקדוש ברוך הוא למלך, ויום הדין, וכו' וכו'. ובא אריזל ואומר שאלול ראשי תיבות, השיר על השם ויאמרו לאמור, זה לא כתוב בשולחן ערוך, אבל זה כתוב בכתבי אריזל, והרבי כבר בשנים מקדם דיבר בזה. בשנים האחרונות לרבי היה בזה חיות לא רגילה, שאלו ראשי תיבות השירו להשם ויאמרו לאמור. פירוש הדברים, אם רוצים לחזור בתשובה, אז החזרה בתשובה צריכה להיות על זה שלא מספיק מעריכים ושמחים על המקום שאנחנו נמצאים. היה לי אתמול שיחה עם איזה תלמיד שהתחתן לפני כמה שנים, והוא ממש דיבר שעה בטלפון, והוא אמר יום שוחק יום, השגרה, עוד פעם מתפללים ועוד פעם לומדים ועוד פעם הולכים למפצועים וכו' וכו', והוא נמצא בתוך העניין. אבל השגרה הזאת היא
גורמת לאדם איזו שחיקה כזו, שאדם אומר רגע, אז מה, אז מחר עוד פעם, מחר עוד הפעם, מחר עוד הפעם, שחוזר על עצמו יום אחרי יום אותם דברים, גם אם זה דברים רוחניים, אדם לפעמים, מטבע האדם, שאדם אומר רגע, אז מה קורה כאן? מה קורה כאן? אז עוד יום ועוד יום ועוד יום, אז עוד פעם שחריס במניין, ועוד פעם לטבול לפני התפילה, ועוד פעם לתת צדקה, ועוד פעם להכין את עצמי לתפילה, ועוד פעם להגיד את אותם מילים, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ועוד אומר, כן, אתה צריך לומר את המילים האלו היום ואתמול ומחר בעזרת השם. את אותם מילים שאמרתי אתמול, להגיד את זה עוד הפעם. ועוד פעם מגיע שבת, להכין את עצמי לקראת שבת קודש, להכין את הבית בגשמיות, ולהתפלל בשבת, ולהשתדל שהקידוש יהיה כמו שצריך, שסעודת השבת תהיה מלאה רוחניות, ושכל הסעודה תהיה עם ניגונים וזמירות ודברי תורה. ועוד פעם, ועוד פעם שבת הבא, ועוד פעם. אז הוא דיבר איתי ככה בטלפון, והוא אמר, מה עושים, איך? מה קורה כאן? מה קורה כאן? איך יהודי מכניס תוכן, שמחה, צריך התחדשות? בגשמיות אדם מחפש דברים שוברי שגרה כדי לשמוח. פעם שמעתי מאיזה יהודי לפני הרבה שנים, יהודי שככה התקרב, הוא אמר לי שיש איזה היפך הברוכה בסינית שאומרים למישהו תזכה שיהיה לך חיים מעניינים. הוא אומר שזה בסינית אחד איפך הברוכס הכי חזקות, שרוצים ככה לברך מישהו חזק חזק, יהיה לך חיים מעניינים. חיים האמיתיים זה חיי שגרה. אני אהבה אל אלי שניסי להיות עקבי, אבל איך אתה יכול להיות עקבי להיות שמח? מחר עוד פעם שחריס במניין, ולהתפלל עם הסידור ועם המניין, ולענות ברוך הוא ברוך שמוי ואומן, ולהשתדל להקשיב לכל מילה, ויום, יום, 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 הידרשון, בלא שנתניה. נו, אז האדם שואל, מה, איפה? איפה אני מגיע ל... אז זה, התשובה של אלול, מתחילה מהשיר על השם ויאמרו לאמור. אם אנחנו מספיקים וקולטים את השירה, ואת השמחה, ואת התענוג, את הזכות הנפלאה, שהשם מזכה אותנו, כן, לחזור כל יום על אותו דבר. כן, יש אופנים ויש מלאכים שעומדים יום יום ומשבחים להשם. אנחנו אנשים גשמיים, יש לנו זכות בפה הגשמי להגיד כל בוקר מועדי אני, להגיד ברכות השחר בכל רם בחיות, להתפלל בחיות כל יום ובשמחה. אז האלול, אבוידס האלול, עד כמה בשנה החולפת היה שירו להשם, השיר על השם. כמה שרנו להשם על הזכות להיות שגרתיים בעבודת השם? כמה שרנו להשם על הזכות להיות שגרתיים ביום יום? כן, באתי הביתה, אשתי ברוך השם בריאה, והילדים בריאים, הם מחייכים ושמחים. ועוד פעם הכנתי להם ארוחת ערב, וכמו אתמול, ועוד פעם קילפתי את המלפון ואת הגווניה, השם זיכה אותי, שאני לא צריך להיות מעניין ולהיות הפך השגרה. נתן לי את האפשרות להיות אני השם לא שיניתי. בחסידות יש סוגיה עמוקה בעניין של אני השם לא שיניתי, שהקדוש ברוך הוא עקבי, הוא עקבי, הוא לא משתנה. כי ההבדל בין חיצוני לפנימי, חסידות יש סוגיה ארוכה, מה זה איש חיצוני ומה זה איש פנימי. איש חיצוני, כל דבר שמתרחש בסביבה, לפי זה הוא מתכנן את היום שלו. איש פנימי, הוא אומר, אני חי עם הפנימיות שלי, הסביבה החיצונית לא משנה אותי, אני נמצא. אבל גם איש פנימי לפעמים אומר, טוב, אני איש פנימי, אבל פתאום קרה משהו יוצא מן הכלל. יש אנשים שהם עצמיים, עצמי הכוונה לומר זהו זה. יש באחד הספרים בחסידות תורת שלום, שכל עצמי הוא פנימי, אבל לא כל פנימי הוא עצמי. אבל כל פנים, איש פנימי זה איש שהוא חי עם האמת הפנימית שלו. מילה אחת מה שמדברים בתקשורת לא מעניין אותו, ולא משנה אצלו חוט השערה מהכיוון החשיבה הבריא שלו בתור יהודי, בתור חסיד. מה הכיוון חשיבה שלו? פרשת השבוע, זה הכיוון חשיבה שלו. שיחות של הרבי, זה מה שמדבר עליו. זה החיים שלו, הוא חי.
אבל אנחנו עושים את זה יום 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 ונהיים שגרתיים, והשגרה גורמת לאדם ככה ללכת לבית הכנסת ולבוא לשיעור ואפילו ללכת למפצועים, ללכת להפצת היהדות, אבל זה מאיזה מקום כזה שאני חייב, כי אני חלק מהמשפחה הזו, אני צריך, וחסר את ההבנה ואת את ההרגשה, את הזכות, את הריקוד, את השמחה העצומה שזכיתי בזה. אז הרבי מדבר, אלו, הפתיח להכל, זה הושירו להשם ויהיה אמרו לנו. לא שום תשמח על הזכות. תתבונן בזה, צריך להתבונן בזה. אם לא מתבוננים בזה, זה לא הולך, צריך להתבונן, לחשוב על זה. זכיתי. זכיתי שאני יהודי, זכיתי שאני חסיד, זכיתי שיש לי משפחה, זכיתי שאני התפללתי היום, זכיתי להגיד היום שהכל נהיה בדברו, זכיתי לתת שקל לצדקה, זכיתי לשמח יהודי, זכיתי לחייך ליהודי, זכיתי, זכיתי! והזכייה הזאת מרימה לי את הרגליים ואני רוקד, כי אני שמח על הזכות להיות נציג של השם בעולם. אז אלו ראשי תיבס, דבר ראשון, הושירו להשם ויאמרו לנו. זה הפתיח, זה הפתיח. הפתיח זה שמחה, שמחה אמיתית בעבודת השם. פרק למד ג' של התניה. עוד זאת ישמח בשמחת הנפש שיש לו ייחוד שמו במוחו. הוא חושב עניין אלוקי. היום היה לי כמה דקות שחשבתי עניין אלוקי. תשמח, זה בסדר, זה מצוין. מה המוח הגשמי שלי שחושב על כסף, שחושב מה אני אוכל, שחושב מה יגידו עליי. היום היה לי 10 דקות ורבע שעה וחצי שעה ושעה שחשבתי עניין אלוקי במוח. המוח הגשמי שלי שהוא בשר, חשב עניין אלוקי. חשב עניין של תורה, חשב עניין של מצווה, חשב עניין שמבואר באחד המאמרים של חסידס, חשב עניין. מה, אני אדם, אדם עם המוח הגשמי? נתנו לי את האפשרות שבמוח אני מרכבה להשם במוח? אני יכול לחשוב עניין אלוקי? כן, כן, אז זה תשמח. זה פרק למד ג' של התניה, שהקדוש ברוך הוא מתחסן ודר אצל האדם. לפני כמה שנים היה איזו התוועדות בישיבה, ודיבר מישהו ואמר שהתענוג הכי גדול שלו להיכנס למיטה, ודקה, בדקה לפני שהוא נרדם, בדרך כלל אדם נרדם בין חצי דקה לדקה, 20 שניות, לא יודע, אדם נורמלי, אדם אישר עבר עליו יום, אומר, התענוג שלו בדקה הזאת, בשתי דקות שהוא לפני שהוא נרדם, לחשוב עניין אלוקי. לחשוב עניין אלוקי. לחשוב, לחשוב על זה עניין, עמדתי היום בחסידות, על זה, לא זה, הוא נרדם עם זה. אז המוח הגשמי שלו נרדם ועולה למעלה לגן עדן, עולים לאיזה עולים, הנשמה עולה למעלה למעלה, כל אחד לפי מקומו, מגיע עם איזה עניין אלוקי. אלו לא שירו להשם ויאמרו לנו, חסידים היום שנמצאים על סף הגאולה, נמצאים בדור שכולו אהבת ישראל, בדור שכולו זכאי, צריך להיות שמחה גדולה, שמחה גדולה. וזה צריך להניע להכל, צריך להניע להתפלל בחיות, ללמוד בחיות, אז זה צריך להניע בהכל, אבל לא להיגרר, לא להיות נגרר. בשמחה גדולה. השירו להשם אורי, השיר, הרב אורי, השירו להשם ויאמרו לנו ראשי תיבס אלו, זה הפתיח להכל. שמחה אמיתי, שמחה אמיתי, לא הכוונה שמחה, משהו כזה מגוחך, אבל שמחה אמיתי, באמת הוא שמח, הוא באמת שמח. שמח על הזכות הנפלאה שיש לו, משיח אויסי אס איסמח, משיח אותיות איסמח. שמחה אמיתי זה סימן של גאולה. שמחה אמיתית, שמחה אמיתית. יש לנו, יש לנו זה, יש לנו זה. יש לנו את הכוחות לזה. אנחנו, החשבון נפש באלו צריך להיות, למה אנחנו לא מספיק בשמחה? זה החשבון נפש, צריך לעשות, זה חשבון נפש רציני. למה אתה לא מספיק בשמחה ממה? לא שמחה מזה ששתית וודקה, חס ושלום. שמחה מזה שאתה יהודי ואתה חסיד, אתה משתדל להתפלל וללמוד ולעשות ולפעול ולעזור לעוד יהודי. אז מי שרואה אותך צריך לראות איש מלא שמחה, מלא אש, מלא אנרגיה, מלא חיות. השירו להשם, להיות השירו להשם. באמת היינו צריכים לשיר כל הזמן, אבל צריך בינתיים לעזור ליהודים, ללמוד תורה, אז אי אפשר לשיר כל הזמן. אבל בעצם יהודי היה רוצה לשיר להשם כל הזמן. זה להיות בשירה תמידית, בהודיה תמידית. חיים לחיים. יאללה יאללה יאללה.
אפשר? אין לך חוק חי בעובד. Yeah.
לחזור איזה מאמר מדברי הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי. יש בתיקוני זוהר, תיקוני זוהר זה ספר מרתק, ודרך אגב היה מנהג אצל חסידים שבחודש אלול היו לומדים תיקוני זוהר, ככה רבי רייץ כותב, כן? עד יום הכיפורים היו לו מסיימים את כל התיקוני זוהר. הדליקו אותך, היי תומון, תומון שנדלת, תומון, תומון. ספר תיקוני זוהר הוא ספר מאוד מאוד מעניין ומרתק, ספר שרבי שמעון בר יוחאי כתב 70 פרקים לבאר את המילים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והוא מסביר שם בעריכות מאוד יפה את כל העניין. אז יש בתיקוני זוהר, באחד התיקונים האחרונים, כתוב אור אין סוף למעלה מעלה. רבי אורי תשב, כתוב בתיקוני זוהר אור אין סוף למעלה מעלה עד אין סוף, עד אין קץ, סליחה, למטה מטה עד אין תכלית. במילים פשוטות שלנו, שהקדוש ברוך הוא נמצא גבוה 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 במקומות הכי גבוהים שהם אין להם קץ ואין להם הגבלה, ומצד שני הוא נמצא למטה מטה עד אין תכלית. זה לשון התיקוני זוהר בעברית מדוברת, שלפגוש את הקדוש ברוך הוא אתה יכול לפגוש אותו במקום מאוד נמוך ומאוד מוגבל ומאוד קטן ומאוד מצומצם, זה מצד אחד. מצד שני אתה צריך לפגוש אותו לא רק במקום הזה, אתה צריך לפגוש אותו גם במקום שהוא למעלה מעלה עד אין קץ.
במילים יותר פשוטות, יש לאדם חיים מגוונים, ושאדם קם בבוקר הוא צריך לומר, אני נבראתי לשמש את קוני. בשירות שלנו שמשרתים את השם בעולם, יש שירותים שנראים בעינינו כדבר גדול מאוד, וזה באמת דבר גדול. יש דברים שנראים בעינינו כדבר חסר ערך, ככה זה נראה בעינינו. אבל האמת היא שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל נקודה, פה אין סוף ופה אין תכלית. במילים פשוטות, אורון אמר שיש לו ברוך השם ילדים, טבע הדברים שיש ילדים, יש ילדים צרכים. ילד אומר, אבא אתה יכול למצוא לי את הגרביים שלי, אבא אתה יכול לעזור לי להתלבש. ילד קטן, שנתיים, שלוש. אבא איפה אימא? אבא איפה אימא? כל אחד שואל. זה הפוך, אימא איפה אבא. כל ילד שואל את השאלה שהוא שואל, כל ילד צריך את הצורך שהוא צריך. והשם יפקיד בידינו נשמות, שנמצאים אצלנו בידיים. קיבלנו מתנה, נשמה אלוקית בגוף זה כמו לוחות הברית בקודש הקודשים. הקדוש ברוך הוא אומר, תדאג לילד שלך, תחשוב עליו, תעזור לו, תטפל בו. יכול להיות שהילד מבקש דבר שהוא לכאורה חסר ערך לחלוטין, תגרוב לי גרביים. שמעתי מהרבי, בשיחה שהרבי דיבר לנשי ישראל, הרבי היה מדבר שיחות לעתים רק לנשים. אף אחד מהצדיקים, כולל מצדיקי חב"ד, מאדמו"רי חב"ד, לא נהג לדבר רק לנשים באופן פרטני. הדיבור היה לגברים, היו נשים בעזרת נשים. אבל הרבי דיבר גם לנשים באופן פרטי. חוץ מזה שגם קיבל נשים ליחידות, היו נשים, הרבי דיבר בעזרת גברים. לא היו גברים בעזרת נשים? היו, אבל זה היה, זאת אומרת, היו, אבל הרבי דיבר רק לנשים. גברים היו גם, אבל שיחה הייתה רק לנשים. אז באחד השיחות שהרבי דיבר לנשים, הרבי אמר שאם היהודיה צריכה לדעת שמתי שהיא בלילה בודקת עם החלון סגור ולא נכנס רוח פרצים לחדר, או שהיא בודקת אם הילד מכוסה היטב, רבי אמר את זה ביידיש, אם הוא מכוסה היטב, אתה קר בבית, לילה חורפי, אז הילד שוכב, היא ככה מסדרת לו את השמיכה ככה, שיהיה כמלפפת אותו עם השמיכה, אז בשעת מעשה היא צריכה לדעת שהיא כמו כהן שעובד את העבודה במקדש. כך הרבי אמר בשיחה, שמעתי זה מהרבי בעצמו. מה זה, זה בדיחה? זה לרומם את הרוח? או שזה באמת? אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ, למטה מטה עד אין תכלית. כל דבר קטן שעושים, אם זה משרת את הרצון האלוקי, ועושים את זה בדביקות ובאמת וברצינות, ומשתדלים לא לחשוב על עצמנו, לחשוב על המטרה האלוקית, זה דבר חשוב. אבל יש גם למעלה מה להדין קץ. אדם צריך לדרוש מעצמו לפי הכוחות שלו. מה הוא יכול לעשות? מה הוא צריך לעשות? היה תלמידים בזמן שלי שכתבו לרבי איזו החלטה טובה. שהם קיבלו על עצמם ללמוד כך וכך שעות וכו'. אז הרבי כתב לאותם תלמידים, לכאורה השיר שהביא מנחת אני לא יצא ידי חובתו. זאת אומרת, אתם קוטעים כל מיני החלטות יפות, אבל ביחס לסיירת קומנדו שאתם, זאת אומרת, ביחס לכוחות שלכם, אז זה לא צריך, צריך לעשות הרבה יותר. ומצד שני, מה שאתה עושה, אתה עושה. עכשיו, היצר הרע הוא מאוד מתוחכם. מתוחכם לשני הכיוונים. הוא מתוחכם שבשעה שאדם עושה איזה דבר קטן, שנראה קטן, אז הוא רוצה לשמוע מה עשית כבר, זה כלום. הפירוש, אם האדם מברך שהכל נהיה בדברו, כשהוא אומר שהכל נהיה בדברו, הוא עוצם את העיניים, והוא באותו רגע אומר, ריבונו של עולם, אני מדבר איתך, אני כרגע מברך על אותך, אני מתקשר איתך, אני כל כולי בתוך הברכה, אז הוא כרגע, הוא והקדוש ברוך הוא נמצאים לבד, מתחבקים לבד, בחדר לפנים מחדר. הוא אמר רק שהכל נהיה בדבר. אבל זה מה שהוא צריך לעשות כרגע, הוא שתה כוס מים, ואת הכוס מים הוא הודה להשם על הכוס מים, הוא אמר, אני כרגע מודה להשם, הוא אמר את שהכל נהיה בדברו ברצינות, אז באותם רגעים זה היה קשר עצמי, אבל מה הוא עושה הכל? אמר שהכל נהיה בדברו, הוא התקשר לרב הקדוש ברוך הוא עד אין סוף, באותו רגע הוא התחבר, ולעידך אדם אומר לעצמו, רגע, אבל יש לי יכולות, יש לי אפשרויות, השם בירך אותי,
ומה נדרש ממני, והוא ממשיך לבקש לדרוש מצו ולעשות ולשאול עוד יותר ויותר. זאת אומרת, הדברים צריכים להיות בשני קווים נכונים, לדעת מה שעושים וכל דבר לחשוב מה עבודת השם באותו זמן, מה עבודת השם באותו זמן, מה נדרש ממנו כרגע. שמעתי מיהודי שקוראים לו רבי מנדל וכטר, הוא יהודי שהוא תמיד חכם גדול וגאון, הוא היה באחד החוגים לא מחבד, והוא חבר לחבד, הוא איש ככה, איש עם תובנות ואיש עמוק ואיש פנימי. הוא אמר שאחד הדברים שגרמו לו להתחבר מאוד לחסידות זה הרצינות שהוא ראה איך שהרבי נותן לילדים מטבע לצדקה. הוא אמר, ראיתי שהרבי נותן מטבע לצדקה בשעת מעשה, אז עכשיו זה המטבע לצדקה. אז הוא נתן לילד ניקל, שם לו ביד, ועכשיו, עכשיו זה רצון השם, אז עכשיו זה העניין, זה עכשיו העניין. אחר כך הרבי נכנס לתפילה, הוא היה כל כולו בתפילה, ומעולם לא הוציא את העיניים מהסידור בתפילה. בשחרית, מנחה וערבית. לא הוציא את העיניים לעולם מה שהיה, הרבי היה בתוך הסידור כל כולו, במקום שהוא נמצא. אבל לפני זה שהוא נתן לילד. אז החיבור הזה שאדם צריך להיות רציני עם עצמו, לא לוותר לעצמו, שלדעת מה שאני עושה זה דבר נכון, דבר טוב, זה לא לוותר. מה, אתה איש עסקים, אז מה שמעתי שכך הרבי אמר, לא שמעתי בעצמי, אבל אמרו לי שכך הרבי אמר, שהרבי אמר, אני תמיד שמח ואף פעם לא מסופק. זאת אומרת, אני תמיד שמח, כל דבר שאני שמח, הרבי תמיד בקו השמחה. לא מסופק, אף פעם. אין מצב שהרבי יגיד, תשמע, צריך לעשות עוד ועוד ועוד. וכמו שרבי יורי אומר, אדם נמצא ביום ההולדת ובחשבון נפש, אדם אומר לעצמו, מה אני צריך לעשות יותר? מה צריך לעשות יותר? בסדר. מצד שני, אבל, השמחה האמיתית בדברים שעושים כן, לא לחשוב שזה לצאת ידי חובה חס שלום. לא, יהודי אומר שהכל נהיה בדבור רואי. יהודי מדבר עם יהודי שני 10 דקות ברצינות, ומשקיע את הנשמה שלו בזה. חושב בזה עלי בדנפשי, זה דבר נפלא. איי, צריך לעשות יותר? צריך לעשות יותר. נכון, צריך לעשות יותר? צריך לדרוש יותר מעצמנו, ואסור, כמה, אחד מהדברים שראיתי אצל הרבי, הייתי אצל הרבי כמה שנים בהתוועדויות, שבת אחרי שבת. אחד מהדברים שמאוד עשה אצלי שינוי, ככה לא שינוי, זה עשה לי מהפכה פנימית, שהרבי כל התוועדות מחדש דיבר בחיות מחודשת על השליחות שלנו בתור יהודים וחסידים, וכל התוועדות שבאת, זה היה נשמע שמחדש, מתחילים את העניין מחדש, מסתערים עוד פעם מחדש על העניין. ולא רק כל התוועדות, אלא לפעמים כל שיחה בהתוועדות. שרב היה מתחיל לדבר שיחה חדשה, בהמשך למדו בלעיל, אז כאן ההוראה. אז לומדים הוראה, וזה מה שאומר פרשת השבוע. וזה לא היה מעולם כזה פרשה. וכל פעם הרי בכל שבוע מצא דברים חדשים, והוא דרש מעצמו ומחסידים, ואתה הרגשת בתור ילד צעיר נער, הרגשת את האמת, את האמת, שהיום השם חדש את העולם, היום זה מחדש, והיום פרשת שבוע מחדש, והיום השם מסתכל עליך מחדש, והיום הוא דורש תעשה את הכל כמה שאתה יכול עד הסוף, תתאמץ על זה, תתאמץ על זה. והיה לפעמים שהרב ראה מישהו שנפול ברוחו, הוא אמר לו, מה, תראה כמה שעשית. ברגע שיצא הרע מפיל את האדם ואומר לו, אתה לא עשית ולא זה, לא, צריך לדעת, עשית, כן. עשית היום, כן, ברוך השם, הנחתי תפילין היום, אני שמח מאוד. זה לא חש שלא נגיד, נו, אז כולם הניחו תפילין. זה לא נכון. זה בעיה בהנוחת תפילין. זה בעיה שלא מניחים תפילין נכון. ברגע שאתה מתפילין על היד, צריך להגיד, עצמוס אינסוף נמצא אצלי על היד. אז מה, אתה נשאר בהלם? אתה נשאר, אתה אומר, עצמוס אינסוף נמצא אצלי על היד כרגע, כן. כרגע הוא נמצא אצלי על היד, על היד ועל הראש, קדוש ברוך הוא בעצמו נמצא על היד. זה לא סמלים, העולם חושב שתפילין זה סמל, חס ושלום. תפילין זה לא סמל, תפילין זה הרוצן העצמי של הקדוש ברוך הוא. והוא אצלי, אני הולך ציצית. מה, אני לובש לבוש של השם. תראה לעצמך איזה צדיק מוריד חולצה או אבנט, אומר, בקש לך תלבש לזה עליך, אל תוריד לזה כל ימיך. זה אבנט שהתפללתי איתו 20 שנה, ביום כיפור, בראש שנה, תלבש לזה עליך. מה היית? שהיית לובש את האבנט הזה, היית אומר, וואו. אני לובש את האבנט הזאת, זה אבנט ששמעתי שהוא, הוא אמר לי שהוא התפלל עם זה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה שם ציצית,
אבל מה, אנחנו עושים את הציצית ואומרים, לא בסדר, אפשר לקנות ציצית בחנות ב-100 שקל, אפשר ללבוש את זה כמה שאתה רוצה. אז הבעיה היא שאנחנו לא חושבים על העניין נכון. אנחנו שוכחים מאוד, לא, הציצית זה פריסו דה מרקה, זה בגד של המלך, והציצית זה, והתפילין זה הקדוש ברוך הוא. אז הנחתי היום תפילין, שמחה עצומה. זכיתי עוד יהודי שלנו, שמחה עצומה. יכלתי לעשות עוד, נכון, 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 נכון. ואז אתה אומר, בלשון של הרבי, הרבי חוזר על זה, אם זה כל כך טוב, אז יותר טוב, זה לא יותר טוב. אם זה טוב, למה אתה לא עושה יותר? אם אתה מבין ואתה מרגיש שזה טוב, ואתה יודע שזה טוב, תדרוש מעצמך יותר, בסדר? תדרוש מעצמך ותתקדם קדימה. אנחנו נשמות בגופים. נשמות בגופים זה עצמוס, זה משהו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו רגע שהגוף נמצא והנשמה נמצא. אנחנו צריכים להתמודד עם שני הדברים ביחד. צריך לזכור, מה שחשוב לזכור, בהמשך למדובר לעיל, שאם החשבון נפש מביא את האדם למצב שאדם יוצא מהמצב שהוא מניע את עצמו, הסימן שמשהו פה לא בסדר. אם החשבון נפש זה חשבון אם החשבון נפש הוא חשבון נפש שמניע את האדם, מניע בצורה אקטיבית ושמחה, אם זה מניע את האדם טוב, הסימן שזה בסדר. אבל אם זה חשבון נפש, כמו שהרבא אמר בתוף שניוד, שהוא בוכה, הוא נרז מויכל זיך מדדמויס. הוא בוכה על איזה עניין, רק לא קצף, והוא מוכה לעצמו על זה שהוא, כי הוא בחר, אף אחד לא בוכה על זה, אף אחד לא אכפת לו, תראה, אני היחיד שאכפת לי מזה, אז ארז מויכל זיך, אז בסדר, יש דמעות ויש תלון שזה מניע, אז מה אני עושה מחר? צריך להניע, אני מניע יותר. לא נגרם כל מה, עלינו לשבח. אני בסדר, מה אתה, מה אנחנו טיפשים? אני בסדר, מה זה? אחרי באמר, אם משיח לא הגיע, סימן שזה לא בסדר. זה לא בסדר, מה שתסביר, מפה, משם, אבל משהו צריך לעשות. אז ברור שצריך לעשות יותר. אז זה שני תנועות הפוכות שאדם צריך להיות. אבל גם החשבון צדק צריך להיות חשבון צדק שמניע את האדם. חשבון צדק שמניע את האדם, רומם את האדם. פעם דיברנו, אני רוצה להגיד את זה כי זה מאוד חשוב, שאלתרבא כותב, אדמור הזקן זה קודש קודשים, והרבא זה קודש קודשים, קודש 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 קודשים, זה הרבא זה ממשיך לאלתרבא, זה חוט אחד, חוט השני. אדמור הזקן כותב, ביור דברי הפרי עץ חיים, אריזל כותב ששמחה ממתקת דינים, אז אדמור הזקן כותב, מה פרוש שמחה ממתקת דינים? הוציאו על האדם דין. או שמחה ממתק את דינים. אם הוא שמח, זה ממתיק את הדין. כמו אז כאן אומר ככה. אם הוא שמח, סימן שהוא בתנועה של תשובה. מה הוא שמח? מה הוא שמח? יש שמחה ויש ענאה. ענאה זה שאדם אוכל משהו. שמחה זה משהו אמיתי. אם הוא שמח, סימן שהוא כרגע נמצא עם הקדוש ברוך הוא. אז זה תשובה. אז זה ממתיק את הדינים. שמחה פשוט, מה אתה שמח? מה, אתה סתם מחייך, רוקד סתם? אתה שמח כי אתה אומר, תשמע, אני כרגע עושה דבר נכון. אז השמחה הזאת זה תנועה של תשובה, כי אם אתה לא שמח, סימן שאתה לא מעריך את העבודת השם שלך, כדרוש, אתה לא מעריך את המוידעני שלך, אתה לא מעריך את השעקולים בדבור, ממה נפשך? אם השעקול היה שעקול, אתה צריך לרקוד, ואם השעקול לא היה שעקול, איזו גוף הקש, אז מחר השעקול יהיה שעקול יותר טוב, בסדר? אבל השעקול זה תקשורת עם אינסוף, ברוך אתה השם שהכל נהיה בדבר הזה, ותפילין על היד, עצמוס. הרי כל אחד ברור לו שאם כרגע ייכנס הרבא כאן לחדר, ואני רוצה להתאחסן לצלך בבית, לילה אחד, איזה שמחה, בחרו בי. אתה אומר, בחרתי בך, תפילין, בציצית, בברכה, בסדר, בחרתי בך 24 שעות למשימה הזו. תנצל כל רגע אפשרי, תנצל כל רגע אפשרי, ותעשה, ואל תגיד, אני בסדר. אבל מצד שני, והשמחה ממתקת דינים זה לא טריק. שמחה ממתקת דינים, כמו אמר, אם הוא שמח, זאת אומרת שהוא באמת קרוב להשם. כי הוא שמח, כי הוא עושה את הדברים הנכונים. סליחה שאני ככה... דבר. אורי, אתה הבנת אותי? אני... אבי חיים, הבנת? סליחה שאני אומר את זה, הכנסתם אותי עוד יותר לדיכאון, כי אני אמור להיות שמח ואני לא. אוקיי, תביא את הלחיים, איפה הלחיים של הקרדיולוגים? רגע, שנייה, אני לא צריך את החיזוקים שלך, אוקיי? לך תלמד תיקוני זוהר אתה. בסדר,
אתה תעביר פה את הלחיים של המחלקה הקרדיולוגית. הלו. הרב שניאור, יש לכם? בוא. בוא. רגע, סליחה, אני אסביר לכם ואז אנחנו... מחזור עם כיפה יש שם. רגע, בוא נגן איזה ניגון אחר כך. אני יכול לחזור, זה בסדר? יש לי נהג בחוץ, אני אשחרר אותו. מרחם עליו, הוא עושה איתי סיבוב היום ארוך. יש פה מישהו בחוץ? יש אצל יוסי בפס, יוסי בפס פמי, תגיד לו, הבוקר היה יוסי בפס פמי, בדקתי עם יוסי בשבילי, ואם לא שיכנס אליי הביתה, אמרת לו שיבוא אליי, אני אכניס את הלכה, Yeah.
לרבי היה כוח גדול, חיות גדולה בדברי רבי יוחנן בן זכאי, איני יודע באיזה דרך מליך ימוצא. הרבי היה בזה חיות לא רגילה. הרבי אמר, מה רבי יוחנן בן זכאי לא ידע באיזה דרך מליך ימוצא? איך זה יכול להיות? הרי היה חכם וצדיק וכו' וכו'. אז הרבי בלשונו הקדושה הרבי אמר, איזה גוון הזה שטר, אונגיטון, אונגיוויל, הוא היה כל כך מונח ושקוע בשליחות שלו, שלעולם לא היה לו זמן לחשוב מה קורה איתו. הוא היה כל הזמן שקוע. תשמע, יהודי בדור שלנו, שיש כל כך הרבה מה שאפשר לעשות עם עצמך, עם הילדים שלך, עם השכנים, עם הסביבה, אז צריכים להיות כל כך עסוקים במה אפשר וצריך לעשות. הכל פעמים זה צריך להיות הכיוון, שלא יהיה זמן לחשוב אני ככה או אני ככה, אני ככה לעשות. אבל זה לא ממקום שחס ושלום לזלזל בעשייה. לא, זה לא בריחה, זה לא בריחה מהמציאות. זה לא בריחה. אלא מכיוון שהשעת חירום היא שעת חירום, ושעת האפשרויות הן אפשרויות בלתי ניתנים להבין איזה אפשרות יש כל רגע ורגע לעשות, אז מילא אין לי זמן להתחיל לחשוב. גם השעת היא שעת חירום וגם ההזדמנויות הן עצומות. יש הזדמנויות. מי מסביר לנו את ההזדמנויות העצומות שישנם היום? זה הרבי, החסידס, השיחות. ולנו את השעת ההזדמנות, שעת השיא. אז אדם תגיד, מה יש לך זמן עוד לחשוב? אז למה עוד פעם תחשוב מה אפשר לעשות, מה אפשר לעשות? בסדר, אז בדרך מלא תתקדם גם קדימה, תתקדם גם קדימה, תתקדם גם קדימה, תקדם קדימה. מה שאתה אומר זה נכון, אדם צריך לדרוש מעצמו, צריך לדרוש מעצמו. אבל הדרישה צריכה להיות, איך אומרים, לנוע, לנוע קדימה. לנוע קדימה, לנוע קדימה, לעשות, עוד דבר לעשות, ועוד דבר לעשות, עוד. תתקדם קדימה, נתקדם קדימה. החשבונות האלו הם טובים אם הם מניעים אותנו להתקדם קדימה בעבודה הפרטית שלנו. הרבה פעמים זה חשבונות כאילו, שכמו שאתה אומר, שאדם נמצא באיזו תנועה של מראה שחורה, של כזה, איך אומרים, הוא מרוצה מהמושחר. לא, יש כזה מצב שאתה אומר, הוא מרוצה בוכים קצת, הוא מרוצה מהזה, ולפי אדם נגיד, זה בסדר. היה לי דוד, חסיד גור, אז הוא אמר לי שהוא שמע מסבא שלי סיפור. רגע, הרב, סליחה, לחיים. שפשוט הדברים ירדו למטה. אמר שפעם חסיד אחד, תודה רבה, חסיד פגש אחד שהוא לא היה חסיד כל כך. החסיד היה בסמל של שמחה, והיה כזה, כל הזמן היה בתנועה שאשרינו מה טוב חלקנו, כל הזמן הרגיש טעתה. והפחות חסיד, תודה, הפחות חסיד כל הזמן היה בהרגשה כזאת שהוא לא בסדר, אבל תמיד הוא היה כזה, כל הזמן הם התחבטו ביניהם. פעם אחת, בתשעה באב, אחרי הקינות, בבוקר, פגש החסיד את אותו אחד שלא היה חסיד. זאת אומרת, זה הכל סיפור בדרך משל. כן, זה לא, זה לא, לא, אז הוא, נגדים מתים על בית, תשמעו. אז הוא שאל את אותו אחד שלא חסיד. הוא אומר, אני לא מבין, מה אתה עכשיו לא שמח? עכשיו זה כבר איך שאתה רוצה. למה אתה לא שמח? הוא אומר, לא מבין, עכשיו זה כבר יום שהוא שלך לגמרי. יום שזה בדיוק מה שאתה רוצה שיהיה כל השנה, רצית שיהיה כזה יום. רצית שכל הזמן נקרא. עכשיו זה בדיוק מה שאתה רוצה, אז למה היום אתה עם הראש למטה? עכשיו זה בדיוק מה שאתה רוצה. יצא זה בדיוק מה שאתה. עכשיו זה כבר מה שאתה. הוא לא מרוצה, הוא לא מרוצה, הוא לא מרוצה. יש איזה דמיון, יש איזה דמיון, שאם אנחנו לא נהיה מרוצים, אולי זה יהיה מניע יותר חזק לעבודת השם, והקדוש ברוך הוא יהיה יותר שמח.
הקדוש ברוך הוא יהיה שמח אם יהיה מניע יותר לעבוד. לפעמים קורה שצריכים איזה צביטה קטנה, צביטה קטנה, אבל אם אפשר לצוות את עצמנו בקו השמחה וככה להניע קדימה ברצינות, לא להניע קדימה בקו השמחה, להגיד הכל בסדר, הכל בסדר, עזוב, היום זה הכל ככה, לא זה הכוונה. אני אז גם בקו השמחה, ובשביל זה לדרוש מהצלחה קדימה, אז אם אפשר להניע בקו השמחה, וזה מה שצריך להיות, אז למה להניע בקו השני? למה אתה תניע? הקדוש ברוך הוא תשמע, הוא מניע את עצמו בגלל שהוא שמח, הוא מרגיש את היוקר, ולכן הוא רוצה עוד יותר לעשות, יותר לפעול, הוא דורש מעצמו, הוא חושב מה לעשות. הרב באיגרס קודש יש מכתב שמישהו כותב לרב כזה, מתלונן סדרתי כזה. ככה זה נראה. יש באיגרות קודש... יש הרבה נקצים שכתבו לה. כן, ככה הוא מתלונן. אז הרב כותב לו, אחרי שהרב מנסה להסביר לו, בטח יודע סיפור חסידים, שלא שמעתי אותו מחמי, ככה נדמה לי הרב כותב, אבל הוא סיפור אמיתי, שפעם הגיע לאדמור הזה, כן, איזה חסיד בתלונות על המצב הרוחני שלו. אז אדמור הזה כן אמר לו, תלמד ממני, שאני רואה שאני לא מסתדר עם עצמי, אני פועל עם אחרים. הרב אורי קשה לו מאוד מאוד, אפילו בדרך סופק לחשוב על כזה וורט. זה וורט שצריך... אני לא האישו פה, אני פה ללא מעט מדוכאים שהם על קו התפר מלהיכנס למחלקה סגורה בשער מנשה. אין סיכוי שחסיד לא יהיה בקו השמחה ויכול למפול, אין סיכוי. הוא רק מתבונן בזכות הנפלאה שהשם נתן לו. קם בבוקר, הוא אומר מועיל דעני, הוא אומר מועיל דעני, הוא אומר מועיל דעני. מה זה מועיל דעני? שזה להגיד מועיד דעני לשם, השם עומד ליד המיטה שלך בבוקר, הוא עומד ליד המיטה, אתה עם הפיג'מה אומר לו מועיד דעני, השנייה הזאת אתה אומר לו בוקר טוב, מועיד דעני, טוב שפ"ג התעוררתי, אמרתי מועיד דעני, ואחר כך אמרתי, האמת, לא מבין אותך, לא מבין אותך. אז מה קרה אם אתה לא מבין אותו? בסדר? מה קרה אם אתה לא מבין אותו? זה אין סוף, לא מבין. מה קרה אם אתה לא מבין? מה? לא, מה? אין בעיה. רק זה היה כעומק העקירה, עומק ה... אבל הוא נתן לך נשמה. אתה לא מבין אותו, אבל הוא החזיר לך את הנשמה. ונתן לך לקום לראות את הילדים חיים. נתן לך את אפשרות להניח תפילים באותו יום. נגיד לתת צדוקה. נתן לך אפשרות לעזור ליהודי באותו יום. נו, אז מה? אתה לא מבין אותו, אבל נתן לך אפשרות להתחבק איתו. נתן לך אפשרות להתחבק איתו. חיבוק, מישהו, חדר לפנים מחדר. זה לא שנה דמור הזוקן בלשן התואר. חיבוק לפנים, חדר לפנים, חדר, חיבוק ונישו. קדוש ברוך הוא אומר, אני מתחבק איתך, מתנשק איתך, אז מה? אז אם אל תראה בטוב למילים שהוא עושה נו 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 בפרק חופתי סלאמן, הוא גם טוב למילים חיבוק ונישו. אי אפשר לבחור את אל תראה באיפה שמתחשק. בפרק חופתי סלאמן שאל תראה בו עושה לבן אדם ניתוח, ואומר לו, תשמע, אתה לא בסדר, ואתה לא זה טה-טה-טה-טה. יש שם מילים ככה אמיתיות שצריך לקרוא אותם מפעם לפעם, בלי... אבל יש גם את המילים האחרות. שאתה אומר דברי תורה, ואתה קם, אז כשמה הוא מחבק אותך, אז זה אותו אלתר רב כותב את זה, הוא כותב שני הדברים נכונים. עם פרק לבית ג' אין לי שום בעיה. עם חיבוק, שהשם מחבק אותך, מתנשק איתך. פרק לבית ג' בונבוניירה. פרק חפתת, בוא, הוא אומר שאני משוקץ וטוב מנובל ככל הזה שהתאיר כותב דבר. הנפש הבא לי שלך, הנפש הבא לי שלך. בסדר, נו, הנפש הבא אצלי הולך איתי מגיל אפס. זה לא מדבר עליך, מדבר הרבה עימנים. יופי, תודה, גם אני אוהב אותך. נו, אז מה? בסדר, נו. אז אני משוקץ וטוב מנובל. והמשוקץ וטוב הזה מניח תפילין. אני אפילו מתחבק עם השם, המשוק הזה מצוי בזה, כשבוך אומר, ואותך, איתך אני רוצה להתחבק, גם כשאתה משוקץ, אני לא אומר שהשם יכל להגיד, אם עברנו חס שלום עבירה היום, אל תניח, אתם לא צריכים את התפילין שלך. תדע, זה יכל להיות ככה, אחר כמה פעמים חשבתי על זה. כשהשם יכל להגיד, תשמע, אם אתה יודע שהיום פגמת במשהו, תעזוב, תעזים את התפילין בצד, היום חכה מחר, מוחרתיים, תלבש חדש תפילין. אל תלבש את הכתר שלי, מתי שאתה יודע, אתה לא היית בסדר היום. עזוב, לא, לא איזה מילה של ביטלטר. אתה יודע שעשית משהו לא כמו שצריך, עזוב, עזוב, תשמור את הכתר למחר. תשמור, לא, אם זה אתה צריך ואני רוצה, וזה חשוב, אני צריך את זה, ואתה אומר, זה בסדר, זה לא בסדר, אבל אני מסתדר על זה. אבל אי אפשר לבנות את התוכנית האלוקית לפי הנפש השכלית שלנו.
אנחנו כל הזמן רוצים לבנות את הקדוש ברוך הוא לפי התוכנית שלנו. התוכנית שלנו היא הקדוש ברוך הוא יותר רחב, הרבה יותר רחב. יותר רחב מהצמצום שלנו. איך שאתה נמצא, תתקדם. תשמע, הדו-שיח בינינו לא מתאים לעכשיו, הוא לא מתאים לעכשיו. הוא לא מתאים, אני אגיד לך, אני צריכים לדבר עכשיו על דבר נושאים אחרים לגמרי. אלול, המלך בסוד באים, המלך מחבק אותנו. לא, אתה מפיל אותנו למקומות שבכלל לא נמצאים שם, מה אתה מדבר? אתה דן איתנו על סוגיות הפעילות כאלה. גם על המלך בסוד יכול להיות דיכוני. לא, לא, מה זה אלול וי? תוררות, שמחה כזאת, פנימיות כזאת. תראי, נשמה, מי שעבר אלול, זה לא יצא לו מהראש. אני לא אשכח איך שהראשי ושלי... טוב מאוד. לא, בסדר, אני בעיה, איך שהראשי ושלי היה מזועזע מזה שאנשים הלכו לאכול בראשון. הגיע עם עיניים נפוחות מבכי. הוא לאכול איפה? בחדר אוכל. לא, אבל איך הולכים לאכול ככה, עיניים נפוחות מבכי? אתה יודע מה זה עושה לנפש של ילד רך? דפק לו את החיים. אז מה, לא, אז מה, אז לא, תשמע, יש בזה צד של אמת, לא? ברור, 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 ברור. שאני לא משוגע. אני ישבתי אצל איזה חסיד בראש השנה בסעודה, חסיד בן דורנו. אני אומר לך, הוא ישב בסעודה, חסיד בן לא נמצא איתנו עכשיו. יהודי, לא יהודי איזה משפיע, טטטטטטט. הוא ישב בסעודה כמו שאדם יושב באמצע התפילה. ישב בסעודה, הוא אכל וזה, הוא היה כל כולו, היית, אין שום הרפואה, מוזר שם עוצמי, שם עוצמי עזר, סיים את הסעודה, אחרי שנייה סיימו את הסעודה לך בית הכנסת, אחת הלילה עבר תהילים, בלי מילה, דיברו בסעודה, הוא לא דיבר מילה אחת, הוא לא דיבר בסעודה, היית בן אדם. כן, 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 אז אני ראיתי יהודים כאלו רציניים, שחיים איתנו היום, שישב בסעודה, מילה אחת הוא לא אמר, הוא ישב כל הסעודה, כל כולו ראית שהוא רציני, הוא זה, נכון, אחתור הסמלך והכל הכל כך, הוא היה רציני והכל בסדר. זה מצד אחד, וראיתי יהודי שני, חסיד אחד, ראיתי חסיד שני, אני אגיד את שמו, כי הוא נמצא כבר בגן עדן, רפין יקוף, שמי שהכיר את רפין יקוף, רפין היה יהודי שמן זית זך, שמן זית זך, רפין היה שמן זית זך. כמה שאני מכיר באנשים, כמה שהייתי קרוב איתו, והיה סיילך הרב שלי, דיברנו הרבה, היה שמן זית זך. הפיני היה קם בראש השונה ב-4 לפנות בוקר, 4-3, אני מתחיל להגיד טילים, אחרי הסעודה. הוא היה הולך ברגל שעה וחצי מהבית שלו, ברגל בין 60, 55-60, היה הולך שעה ורבע, שעה וחצי לפלאטבוש, לתפוס אנשים שהולכים לעבוד בראש השונה, ויוצאים ברכבת ב-7-8, הוא היה תופס אותם במדרגות לרכבת, ועוצר אותם בכוח, לתקוע להם 30 תקיעס, וזה הוא עשה מ-6 עד 9 בבוקר, וב-9, 9 ו-10 הוא התחיל לרוץ לדדות לסלנזם את דברי הזרה. וזה היה יהודי שכך חינת, כל הדרך הוא אמר טני, הוא ידע טני, כל הטני בעל פה, טילים בעל פה, כל הדרך טני וטילים בעל פה. בסדר, עשור שון. שני חסידים שאחד ראיתי כך, אחד ראיתי כך, שניים עובדי השם. אני אומר לך, כך הוא עשה ראשון, הוא היה מגיע ב-5-10 לסנסנטי מתנשף, אחרי שעה וחצי של הליכה, ואחרי שעתיים שלוש הוא תקע לאנשים שנסו לעבוד במנהטן, הוא עצר אותם בתוך, במפלגוש, הוא עצר אותם, כדי להפחין, יודעים, כבר לבד, הוא הלך הפעם, הוא הלך עם מישהו, ככה עמד כאן לתפוס אנשים, לא בחור בן 20, אתה יודע כזה, שחומרים זה, בחור, אדם בן 50 כאן ובוקר, זה היה צורש שון, בא לסנסנטי, נדחף ככה לזה, מתח, אז הלך הביתה, מרטיני וזה. זה מה שהשם רוצה, להכתיר את המלך, אז הידיע הזה הולך לעבוד, הוא חייב להכתיר את המלך, אבל לפני שהוא נחבד, אז הוא תפס אותו לפני זה ב-6, 6 וחצי, אתה יודע, אדם עם זקן לבן, עוצר אנשים, בכזה דומי הפייבר, אתה יודע, ראשון, סיידה ברוכה, עם האנגלית שבורה של יהודים מרוסיה, לתפוס את האדם, וזה היה החונה שלו בראשון יום הראשון. כמובן, לא אכל שום דבר, שום דבר, יהודי בין 50 ל-60, ב-60, 60 וכמה, יום ראשון הולכת שעה, עד פלאטבוש בשבילו לפחות שעה, שעה ורבע. היה תפס אותם מיד בנץ. מי הנץ? כל מי שהוא ראה מזה תפס. פעם תפס כמה אנשים ביחד וככה היה עושה כל זה, צור שונה. זהו, עסוק בזה. כל אחד במקום שהוא נמצא, מה הוא יכול לעשות?
לי הכות נדמה שהבעיה, אנחנו לא חדורים כל כך מספיק בידי ברורה שכל מעשה שעושים זה באמת, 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 זה תופס מקום למעלה מאוד מאוד. זה לא מונח אצלנו כל כך. זה מונח אצלנו שכך כתוב בספרים, אבל זה לא מונח אצלנו בפשטות. זה חיסרון באמונה. לא, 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 יש אמונה, יש אמונה ברורה בזה. אבל האמונה הזאת היא לא מספיק בתודעה, זאת אומרת... במחשבה הרגילית. כן, במחשבה הרגילית אתה אומר, תשמע, אז לתפוס, אז עוד ילד יגיד שמה ישראל, עוד יהודי יגיד, עוד יהודי יתקש כשופר, עוד מישהו זה, אני עצמי עוד 5 דקות ילמד עכשיו תורה? עוד 5 דקות. אני אבוא הביתה עכשיו באחד בלילה, ואני כבר עייף, ועם הפיג'אמה אני אלמד עוד 5 דקות תורה. 5 דקות תורה, אני אעמוד עם הפיג'אמה, ואני אעמוד, מה, אז מה, באמת, אתה, בסדר, כן, סיימת את היום לראשון. את הידיעה הברורה שהקדוש ברוך הוא אין סוף, לדבר קטן ולדבר גדול תופס מקום, וזה אמת, וזה אמת, והקדוש ברוך הוא איתך כרגע עד הסוף, אנחנו יודעים שככה כתוב, אבל זה לא מספיק מונח, זה לא מחלחל. אחר, המוי דעני היו צריכים לרקוד. הרב הוא כך דיבר על המוי דעני, אז מה זה המוי דעני? כשהרב היה מתאר את המוי דעני, זה כמו שהוא תיאר את, לא יודע, את יום כיפר, קודש הקודשים, מה זה המוי דעני? אז חשבתי לעצמי כמה פעמים, כשהרב תיאר את המוי דעני, הקדוש ברוך הוא עומד בלילה ליד המיטה שלו, ככה הרב אומר, הוא עומד כל הלילה ליד המיטה שלו, הוא מחכה שהוא יתעורר, וברגע שהוא מתעורר הוא רואה, או, יתעורר יהודי, אז היהודי אומר, הקדוש ברוך הוא חיכה לי כל הלילה ליד המיטה. אני עובר לצד השני. אז מיד הוא אומר, מוי דעני להשם, מודה להשם, הוא נתן לי את הנשמה, הוא נותן לי אמון עוד יום שלם, אז הוא בשמחה גדולה, כשאתה נתן לו אמון, אז הוא אומר, אתה מוי דעני בשמחה, הוא קם, אז אצל הרב זה היה תיאור חי, שככה זה היה בפועל, שהקדוש ברוך הוא מחכה כל הלילה שהוא יקום, זאת אומרת, בלילה הקדוש ברוך הוא משכיב אותו לישון, הוא ננטוויקלטן, איך אומרים, הוא מלפף אותו בשמחה, תנוח צדיק שלי, תנוח, כמו כהן גדול, תנוח, הגוף צריך לנוח, שהוא קם בבוקר, או, הוא קם, אז הקדוש ברוך הוא שמח, היהודי שמח, אז הוא אומר, יאללה, זה, זה, אז כאן, נו, אתה קמתי, לא קמתי, הלכתי לישון, לא הלכתי לישון, כן, זה הכל כזה, איך אומרים, זה איזה סרט נע כזה, זה לא, אין את ה, לא, לא קרקס, לא קרקס, אין את ההכרה בדעת, שזה ככה באמת, ועוד פעם לחשוב על זה, ועוד פעם לחשוב על זה, ועוד פעם להתבונן, לא למכור את זה לאחרים, אתה יודע, יש השגחה פרטית ויש זה, לא, זה מדובר עליי, ועכשיו, והיום, והיום בלילה, ומחר בבוקר, זה מדובר עליי בפשטות, ואם אני שוכח את זה, אז עוד פעם לעורר את הזיכרון בזה, ועוד פעם לעורר את זה, ועוד פעם לראות את זה, ועוד פעם, לעורר את מה שאני מאמין בזה במונה שלמה, אבל זה לא מספיק בהקורא, מספיק בהקורא. השיח חסידים היום, שבס בורך אומר, טוב, ששיח חסידים צריך להיות, איך מרוממים את אלו, מה זה, איך מדברים. בוא נתחיל, בוא נתחיל. השיח צריך להיות היום, איך מטביעים את העולם בקדושה. איך מטביעים את העולם הזה בקדושה, איך מנגרם הזה בעוד דבר טוב. מטביעים את עצמנו. את עצמנו, כן, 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 זה מתחיל מעצמנו. ודאי, ודאי, ודאי. אני אגיד לכם, היה לי תובנה תוך כדי שדיברת. חיים, ודאי. היה לא מזמן ש... תודה, תודה נשמע, גם אצלך. כן, כן. לא, אתה מאמין בזה ולא אני מאמין, זה לא משנה. לא מזל ולא טוב, לא משנה. היה לי שיחה עכשיו לאחרונה עם איזה מישהו. שדיברנו על איסקאפי, אמרתי לו, תשמע, אתם מכירים אותו טוב, אמרתי לו, תשמע, הבעיה שלך שאתה למדת איסקאפי מהספר הרב שלמה חיים, ואתה וגם אני אמריקאי שמן, אמריקאי שמן, כן, וללמוד על איסקאפי מספר הרב שלמה חיים, כשאתה אמריקאי שמן וגס רוח, זה כמו לדבר עם מישהו עכשיו לטוס למאדים, כאילו מה הקשר עכשיו, מה זה? אתה צריך לדעת איך להתנהל עם העולם, הבעיה מתחילה, ועכשיו נפל לי הסימון, שהדיכאון זה כשאני מדמיין שאני לא מה שאני, והצעד הראשון זה להכיר בזה שאני אמריקאי שמן, פרה במופע אנושי,
שבחר בחר הקדוש ברוך הוא בתור פרה. שאני צריך בתוך כל הסמטוחה הזאת. בואו בחרתם לכל עם ולא שלי טוב. אם זה מה שאתה. שקדוש ברוך הוא שור שנורא ספור שקדוש ברוך הוא משתעשע מסוגיה הזאת. כן, כן. זה גם דיביוסם וזה. מסתדר לך? בסדר. לא, שור שנורא ספור. תשמע, אני לא אוהב את זה. אני יודע. בסדר, כולנו. הייתי מעדיף להיות בגוף כמו של הרב. לכולם יש את אותם גופים, לכולם יש את אותם יצרים, לכולם יש את אותם שבאמית. מה זה? מההתחלה. אתה יודע מה זה פרה? פרה, אתה יודע? לא. פרה, דוד, פרה. אתה יודע מה זה פרה? פה בארץ ישראל לא מכירים. באירופה, פרות שמנות, פרות. פרה, מו? אני נכנסתי לשנת המו שלי. אני, הרב, נכנסתי לשנת המו. פרה. אני איתום מדים הרבה אימא, סוי סאימו. פרה. מדברת. עכשיו, לך תדבר עם הפרה הזאת על אלוקות. מה היא יכולה להבין? זזה קצת, עשתה משהו, אתה אומר, וואי. שכואב, תודה. חיים אחד. איי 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 תלידימה וואי תלידימה ידעו איי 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 תלידימה וואי תלידימה ידעו איי וואי תלידימה וואי תלידימה ידעו אוי אוי וואי תלידימה וואי תלידימה ידעו איי איי ידעו אללה ידעו דובי, הבן שלך. החבר שלי אורי. אני רוצה להתחבר איתו, ואני לא הבנתי כרגע את העניינים. הוא מדבר קבולה עכשיו. הוא דיבר קצת קבולה. קצת קבולה. יהודי צריך להיות בשמחה. יהודי צריך להיות בשמחה. אוי ויתום אתוי תביתי במור ויתום אתוי תביתי במור סבתי לסבור Yeah.
ya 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 בשנים הראשונות הרב הגיע שיחה מיוחדת בחודש אלול, הוא ביקש לפרסם את זה בכל הבתי כנסת, ועד כדי כך הרב היה לו בזה חיות, שהרב בסוף השיחה ביקש לכתוב 6-7 שורות בכתב מודגש, אלול תשי"א, גם ביוט היה כבר, והסיום של השיחה, שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני מבקש מכם, אני נותן לכם 29 ימים, 30 ימים, עם למד, ימים שאני מחכה לכם ואני מבקש מכם שתבואו ותתקרבו אליי ותכנסו אליי ואני רוצה לקלוט אתכם, מילים של אהבה. את האמונה והידיעה הברורה של הרבה, שאלו זה, בלושן של הרבה, הגולדן גלגנייט, הזדמנות פז, אז הרבה ככה בשיחות שמדבר, אומר, אלוס הגולדן גלגנייט, זה התנות. הרבה דיבר בתוף שנתסבוב, הרבה היה אומר, בסוף ההתפרדות הרבה היה לו בשנים בראשונות מנהג, דיבוס גיין עם שום רי, מי שהולך לדבר בת כנסת, שיחזור את השורה הזאת והזאת. הרבה היה תמיד חוזר איזו שורה. אז הרבה אמר, אני חושב, תסבוב, יודל את אחד השנים, שעכשיו מסיים את ההתפרדות, בת כנסת, אלו שהולכים שידיעו לה בת כנסת, המדף הריינטנץ נלו מתחסים לך, הריינטנץ, לרקוד לתוך המתחסים לך, כי יש את הגלגנייט, להיכנס בריקוד, כי זה הזדמנות. מה שכתוב בכסווה אריזה, על שמי ידגים לסורך, מבאלו באופן יותר מחודש, אז אל תראה בהופך את זה למשל, והרבה הופך את זה למציאות, וזה שמחה, אז אם אתה לא קולט, אז אתה לא קולט שהקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אתן לך הזדמנות, וההזדמנות הזאת זה באור הספונים. המושל הזה, כל שנה שהרבה היה חוזר למושל, הרבה היה לומד עוד ועוד במושל. עוד ועוד, עוד ועוד, עוד ועוד. הפה נמשך, הכל זה, שזה ככה, זה וזה אמת. אז עוד פעם לחשור על זה, באמת שזה ככה, ונכנסים לאלול, וזה, אז מה זה יגרום לאדם? מה, להירדם באלול? אם באמת ניקח את זה ברצינות ככה, אז חס שלום, זה מבלו הזה, אני אשמע, אז אני אכנס לאלול כמו איזה טיפש. מה, אם באמת שזה ככה, שזה הגולדן גלגנייט, שזה כזה הזדמנות פז, בוא, מה, אני בא אליך ואני רוצה אותך, ואני מבין שיהיה לך בעיות, ובוא ביחד אני אעזור לך, ואוי לך מה חרוב לעירו, וכו' וכו'. אז אם המשל, הרבה היה חוזר את המשל עוד הפעם, ומדגיש את זה, כדי להמחיש לנו, שזה כפשוט. מה הבעיה שערה ואומר? הוא אומר, תשמע, זה משל, ויכול להיות שאם תנסה בדרכים אחרות, אולי תתעורר יותר חזק. אבל הרבי הרי אומר לנו, הרבי יודע מה זה אלו, והרבי יודע מה זה אלו. הוא אומר, כדי לנצל את האלו, וכדי בפירוש, שחומרים, לא ללחוץ על הכתף, להתפוך על הכתף, אלא כדי להתעורר באלו, בהתעוררות פנימית, אז הוא אומר, אדרבה, תתבונן במשל הזה, תתבונן בזה עלי בדנפשי, ותיקח מזה זה. זה לא איזה משל שבא להגיד, זה הכל בסדר, אתה תמשיך קדימה. ההתבונות במשל הזה, ברצינות, אז זה משהו שמניע לעבודה. הבעיה ככה, אני חושב לעצמי, הבעיה שעוד פעם זה נדמה לנו מילים. אנחנו לא מספיק, אתה יודע, זה כפשוט, אבל באמת זה ככה. באמת שהוא בא לשדה, באמת שיש איזה גלגנייט, באמת יש פה איזה הזדמנות. באמת הזדמנות, זה דרשה יפה, זה דרושה. זה באלו דרשה. את האמון הפשוט שזה לא דרושה, זה הרב מנחיל. בשיחות ובמאמרים ובסגנון. מה אפשר לעשות, הרב? להוסיף בכל דבר טוב, כל דבר טוב, להוסיף בכל דבר, אם זה תפילה, כל אחד זה גם שלא. אז בינו מתפללים יותר, מתפללים יותר. לא, אז אני אומר, אם זה ככה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אז אני משתדל יותר להתפלל ברצינות, כל דבר, משתדל מה שאני יכול. תפילה יותר, אלו זה זמן של תפילה, רבי מאיר דוד איתי כמאמורים. אבל אם זה גולדן, אם באמת אני מאמין שאני יכול להשלים את השנה החולפת, וזה ייתן לי גם שנה הבאה, והשם בא מיוחד, וזה טק כפשוט, אפסי טאקי כפשוטו, אז מה, אתה לא תנצל את זה? אז מה, אם מישהו ירוד עליך, הוא יצוק עליי, זה יורא אותי יותר?
המלך בא ואומר לי, באתי לך לשדה, בוא ביחד, אני אעזור לך קצת. בוא אני אעזור לך, ואני מתכוון, אני רוצה לעזור לך. אז אם זה מה שלא ישכנע יותר, לא ישכנע יותר דברים אחרים, אז זה משכנע. ומי שלא מכיר את זה, אז משכנע אותו האלול, בסדר. אבל מי שזכה, זכה ללמוד את האלתרה במה זה אלול, אז מה, אז אני אשתכנע עכשיו מדברים אחרים, אחרי ששמעתי מהאלתרה ומהרבה, מה זה באמת העניין שלנו, ואני מאמין ויודע שאם האלתרה אמר ככה והרבה הזה, אז זה באמת שזה ככה. אלא מה? שאני יכול, אני מגושה ואני באימה, ואני לא קולט את זה נכון, ואני לוקח את זה כזה, זה. בסדר, אז בואו נעבוד על עצמי, אבל לצאת מהבעמיות, זה לא יעזור אם נתתמש בדרכים אחרות, זה ייצר אותנו מהבעמיות יותר מהר או יותר חזק. זה, ההסתכלות בדברים האלו בצורה אמיתית ופנימית וכנה, הציל אותנו מהבעמיות, זה ייתן לנו דחיפה אמיתית. קרון, מחדשים את השיעור של יום רביעי? מנסים את העובדה של המלך בשדה? הרב לא קפסון, כותב תורה. אמרנו? שפרגולה. לא, מנצלים את העובדה שהמלך בשדה? אלול, עכשיו רק לאלול. החלטה לאלול. פעם בהתוועדות, הרבי דיבר בעניין זה. הרבי דיבר בכזה תשוקה על משיח, והביא את הדעות בגמרא, אמר שיבוא עם כל מה שאמרו ויחמין. ואני מוכן לכל. אמר, עוזוזן יסה ויחמיני, בסדר, אז זה המרכז, עם כל המורכבות שיש, בסדר. הרבי פעם דיבר על יהודי שהלך לעולמו, והרבי דיבר עליו כמה מילים בשבחו. אז הרבי אמר, הוא חיכה למשיח, ולמרות שהוא ידע שמשיח יבוא, העבודה תהיה יותר מסיבית, יותר עידו, אבל הוא חיכה גם למשיח. יש כאלה שמרקים למשיח כי זה משהו, זה כזה דמיון, שזה הולך להיות משהו ככה, רגל על רגל. כלומר, הוא ידע שמשיח הולך לדרוש, לחגור חגורות, אבל הוא חיכה, הוא חיכה למשיח. חיים, בזרד השם. יום רביעי, יום רביעי, בזרד השם. הרב, צריך להודיע לעזול. רגע, לחיים. הרב, אנחנו מקווים לאכול את התה וחוזרים לפודקאסטים? אלול? כן? כן. אני הייתי לא בסדר. לא, היה לך שליחויות אחרות. היו לי שליחויות אחרות. למדתי מן המיצר, תוף ריש פי זין, בראש חודש תמוז, בחדר צנתורים. אוקיי? שהרב רייץ מדבר שם, שיש כאלה שבמיצר של ביצר סורים, ויש כאלה שבמיצר של מחלה. אורי בן, רגע, יש לנו מסור מישראל. אורי בן שי בן דליה. אורי שי בן דליה הוא בריא, ובעזרת השם הוא יודיע לכל הרופאים שגם הם בריאים. גם בנפש, גם בנפש, גם בגוף. אמן. מן המיצר פיזיים. עשה פודקאסט על מן המיצר. זהו, סיימנו. אנחנו מתחילים, הרב, אנחנו מתחילים, חוזרים חזרה. סוגרים עם יהושע. כן. קדימה. כן. מוצא שבס? מוצא שבס הקרוב. לא הקרוב. בוא. הקרוב לא. הקרוב לא. אני נותן לכם שבוע. שבוע אחרי זה אפשר. כן? אני חושב שכן. סגרנו. יאללה. מה סגרנו? פודקאסט. אלול. יאללה. אה. נדבר על אלול. יפה. על אלול. אתה עושה אלול. אני עושה לכם אלול, נפתח עם אלול! אחר כך הרב יגיע, יגיד לכם תרגעו, אפשר להרגיע, הצבע אדום, אפשר להוריד זה, להוריד מסכות אבך, הכל בסדר, אנחנו חוזרים וחזור על האלול. בסדר? סיכמנו? נפלא.